אז קורס אימפרו במשפט. קורס אימפרו במשפט. אחלה קורס, נהניתי מאוד. את החיות! לא נעמוד! את החיות! רציתי תמיד להמשיך לבד את זה, אבל אף פעם לא ראיתי מה קורה בחוץ. ראיתי, זה מזכיר לי שיש אנשים שלא רואים, אוקיי? במוזיאון הייתי, אנחנו לא רואים. בבקשה, תקשיבו. אני עפה על זה, ויש לנו את יאב, שהוא נסיך עולם. מותר לי להגיד על יאב? בטח. אז נסיך עולם שמההתחלה כבש אותי בבגד הלבן או השחור, זה תלוי במצב רוח שלו. אבל הכובע תמיד נשאר הכובע. קבוצה כיפית, מגובשת, ביחד, המון מידע. איזה כיף. שווה כדי להמשיך עוד, והנה, אני עושה את המתקדמים ואני רשמתי. איזה כיף. קורס מתחילים באימפרוביזציה, היה כיף, היה תענוג. אנחנו ממשיכים הלאה עם קורס חדש למתחילים ועם קורס למתקדמים, מוזמנים להצטרף אלינו.